לחימתכם מבטאת יותר מכל את משמעותו ושליחותו של צה"ל להגן על אזרחי מדינת ישראל. במהלכה איבדתם חברים, אחים לנשק, שהקריבו את היקר להם מכל, והם בחתירתם למגע ובנחישותם סימנו לנו את העתיד. יזכרו לעד כגיבורנו, במותם ציוו לנו את החיים. איבדנו לא מעט אחים לנשק, ונפצעו לנו אחים לנשק, וחלקם רק מתחילים את הקרב הכי גדול שלהם בחיים. תם ולא נשלם, לא נשלם. אשרי העם שאלו הם בניו, אשרי העם שאלו הם בנותיו, אשרי העם שאלו הם לוחמיו ומפקדיו. בזכותכם, בזכות לחימתכם, בזכות הנופלים, נשוב לחרוש בשדות, לטייל בשבילים ולשמוע את צחוק הילדים.